אני בסך הכל 13 שנה כבר עוסקת בתחום הזה. התחלתי את הקורס ואני לא מתחרטת לרגע. זה היה מדהים, זה לא היה דומה לשום קורס אילוף בעצם שראיתי. ועברתי תהליך מטורף, תהליך אישי. אני היום מרגישה שאני גם מטפלת הרבה יותר טובה וגם מאמנת הרבה הרבה יותר טובה ממה שהייתי. ומעבר לזה, והכי חשוב, זה לקום בבוקר ולהגיד וואלה, איזה כיף שאני במקצוע הזה. אהלן, אני רותם, זאת הכלבה שלי, מולי. אני בסך הכל 13 שנה כבר עוסקת בתחום הזה. התגייסתי ליחידת עוקץ, למדתי אילוף וטיפול בעזרת כלבים. בעצם אחרי שסיימתי ללמוד עבדתי באיזושהי כלבייה. וכן, הנה, המון שנים נגעתי בתחום, כן הצלחתי בו, אבל אני יודעת היום שאני יכולה פי 8. אנשים היום, אחרי שהם מסיימים קורס אילוף, חושבים שהם יכולים לטרוף את העולם ועכשיו להיות מאלפים. וזה לא ככה, כי לא... בעצם לא לומדים כלום, ואני הבנתי את זה כשהגעתי לכאן. אז באמת התחלתי את הקורס ואני לא מתחרטת לרגע. זה היה מדהים, זה לא היה דומה לשום קורס אילוף בעצם שראיתי, ובקורס אילוף הקודם שעשיתי אז הגענו ונחשפנו לכל מיני בתי ספר של אילוף, ובשום מקום לא באמת נגעו בנקודה העיקרית של רגע להבין איך הראש של החיה הזאת עובד. אצל מנחם מה ששמחתי לקבל פה זה את העניין הזה שאין שחור או לבן. יש מה הכלב צריך. מה שייחודי לשיטה הזאת היא שאתה מבין כל כך לעומק את הדברים, אז משם אתה פועל. ואחרי שאתה מבין את השיטה הזאת ואת העקרונות שלה, אז אתה גם עושה את זה נכון. אבל זה מה שמאוד אהבתי, שיש רגע ביטוי, מקום לביטוי שלך. אז בעצם נחשפנו למגוון תחומים שבהם אנחנו יכולים לבחור במה אנחנו רוצים להתמקצע יותר. אני בחרתי בפריסבי. שוב, בשום קורס אילוף, אני חוזרת על זה הרבה, אבל זאת האמת, לא נותנים את המקום הזה לאיזושהי התמקצעות במשהו, באיזשהו תחום כלבני, שזה מטורף. בקורס הזה מקבלים גם הרבה הרבה מעבר למה שקשור לכלבנות. ובסוף להיות מאלף, מאמן, אני אוהבת להגיד, צריך להתמודד בעצם מול אנשים הרבה, ברוב המקצוע. וזה משהו שמנחם נותן בקורס המון, הוא נותן לנו הרבה כלים של איך להתמודד עם האנשים, מה לענות בדיוק, ממש לדקויות הכי קטנות, שבשום קורס אילוף בארץ לא מדברים עליו, לא נוגעים בלקוח כמעט. שזה בעצם הפרט הכי חשוב שבגללו המון אנשים במקצוע הזה נושרים, כי אין להם את היכולת לעמוד עכשיו מול לקוחות כאלה בעייתיים. לראות את מנחם עובד זה מתנה. מנחם יש לו ייחודיות באמת גדולה, שהוא פשוט מבין את החיה. הוא קורא את החיה, הוא חי את זה מגיל ינקות, הוא חי עם הכלבים. לאורך כל השנים האלה שאני עוסקת בתחום וראיתי כל מיני אנשי מקצוע, זה משהו שלא ראיתי. מעבר לזה שמנחם הוא מנטור מטורף וכיף לראות אותו עובד, באמת אכפת לו. אכפת לו ההצלחה שלנו. אם זה שיחות, אם זה עכשיו אפילו באמצע הלילה לשלוח איזו הודעה שאם עבדתי עם הכלב ונתקעתי באיזושהי בעיה, וכן, והוא יענה לי. יש יחס אישי, וזה משהו שבשום מקום לא מוצאים אותו, לא ברמה הזאת. ויש בקורס הזה גם המון המון בשטח, המון פועלים. הרבה מרגישים את הכלבים, לומדים, רואים את מנחם עובד, שזה נותן המון. במהלך הקורס אתם מוזמנים, שזה גם לא מובן מאליו בכלל, לצפות בו בשיעורים. אתם מקבלים בעצם גם אימון עם אחד המאמנים שעבר את הלמידה של השיטה בעצם, שזה מטורף, זה מעל ומעבר. והיום אני ממש מרגישה שאני יכולה באמת לקום בבוקר ולהגיד וואלה, איזה כיף שאני במקצוע הזה. זה ממש להשפיע על אנשים, לגרום להם לעבור תהליך עם עצמם מול הכלב, וגם להבין על עצמם דברים. יש בזה הרבה מעבר. ואת כל הדברים האלה הבנתי באמת שהגעתי לקורס. בעצם שיטת Be The Way היא אתה הדרך, כאילו. אתה עובר איזשהו תהליך גם עם עצמך. ועברתי תהליך מטורף, תהליך אישי, של העלאת הביטחון העצמי שלי, כי אני מרגישה יותר בטוחה בידע שאני מקבלת. אני היום מרגישה שאני גם מטפלת הרבה יותר טובה וגם מאמנת הרבה הרבה יותר טובה ממה שהייתי. שאני יכולה להגיד שהוא השפיע לי גם על החיים האישיים. כאימא השפיע עליי כאישה לבן זוג שלי. אז זהו, אני מרגישה זכות באמת באמת גדולה שהכרתי את מנחם ואת המקום הזה. ועד שלא מגיעים ורואים בעיניים גם את מנחם וגם את המקום הקסום הזה שברמת הגולן, לא באמת יכולים להבין את זה.
אם אתם אנשים עם ראש פתוח שבאים לקבל ולספוג וללמוד, קצת מעבר לאילוף כלבים, אלא רגע ראייה מרחבית הרבה יותר, ואתם רוצים לעשות איזשהו שינוי באנשים גם, אל תחשבו פעמיים, זה חד משמעית, זה המקום בשבילכם.